חברים, כאן נויה, בלי עמית, והיום אנחנו הולכים לשחק ברול סטארס. כן, ברול סטארס. כבר נמאס לי מהעידן של הרובלוקס, והוא התחיל להימאס לנו. אז יאללה, אבל אני בלי עמית, אבל עדיין. אתמול, כאילו, היום נפגשנו ואמרנו, היום אנחנו משחקים ברול סטארס. כי כאילו, די, אין לי כוח יותר לרובלוקס. אז אוקיי, וואי, איזה פתיח. עכשיו מחיאות כפיים לי כשהצלחתי לעשות את זה כל כך הרבה זמן, למה אין לי כל דיבור כבר. תודה. אז היום אנחנו הולכים לשחק שוב ברול סטארס, כמובן, כאילו, כמה פעמים אני יכולה לחזור את זה כבר. אז כן, זו אני בברול סטארס, ככה, כן. אני לא מאמינה שכאילו זה משתמש הישן שלי, אוקיי? במשתמש הזה, יש לי איזה 40 ויש לי 50 דמויות נראה לי. אז ועכשיו אני פותחת את סיריוס, אבל פה אני פותחת את בואו. ואחר כך אני אפתח את מורטיס נראה לי כנראה. וכן, כמו שאתם רואים. כן, that's right. אז כן, זה כל הבריינרוטים שנשאר לי, בריינרוטים. אתם רואים מה רובלוקס עושה לי? אוקיי, אז זה כל הדברים שנשאר לי לפתוח. זה כל הדמויות שנשאר לי לפתוח, כאילו, ואני צריכה לפתוח, כלומר, אז כאן זה אומר שיש לי 7 דמויות מתוך 100, וואי, 100 זה מלא. אז עכשיו אנחנו הולכים להתחיל משחק, כמובן, למה אין לי כבר כוח לדבר. אז אני מניחה שאני אקנה את זה, את הסקין הזה של אדגר, ואני אתחיל לשחק איתו. כי אני ממש טובה עם אדגר, זה כיף. אז אני אשים פה את האדגר. אז עכשיו בואו נתחיל לשחק, כי אני רוב משחקת באייפד שלי. זה כיף. אז כן, בואו נתחיל. בואו נראה מי יותר טוב. למרות שאף אחד מכם לא עושה לנו לייקים, ואני נורא מאוכזבת מזה. וזה לא כיף, זה פשוט לא כיף, ואני רוצה לייקים. אתם רואים איך אני מחסלת אותו, והוא אפילו לא מנסה לראות בי. למה אתה יורה בי כאילו? לא, זה לא הוגן. אתם רואים איך אני מחסלת את כולם, אני מטורפת בזה באמת. מימור. אין יותר מימור. כאילו אין לי בעיה עם המימור הזה, אבל זה די מעצבן אותי טיפה. כאילו כמה פעמים אפשר להגיד מימור? לא הבנתי כאילו. כולם עליי, אוקיי. תלכו, תלחמו. למה עליי כל פעם? מה יש לכם נגדי כאילו? למה אני והיא חברות? וואו, זה אגודת דמויות ברולרים הולכים פה. אני מניחה מה את עושה פה? חושבת זאת עם מלכה. לא, את לא מלכה, את יותר מהשפופה. יאללה, זוזי, תודה רבה. את רואה איך אני מחסלת אותה, נכון? את לא רוצה גם. לפעמים שאני רואה, זה נורא לא כיף. ועכשיו אני ארוג, יש פה עוד מישהו ואני יודעת את זה. אז זה הפרנק הזה. מצטערת. ככה אני עוזרת לך וככה אתה מודה לי כאילו? וואי, איזה חוצפן, אני בשוק. ככה אני עוזרת לו וככה הוא מודה. גריינסטאר אגנסט. כן. יש, אתם רואים? מלא נופל לי הטלפון. אוקיי, אז זה היה כאילו המשחק שלי. אבל אתם רואים, אני די טובה. יש לי פה מטען כס. באלה אין לי הכי הרבה מזל, אוקיי? הנה, אתם רואים? קיבלתי סקין. סם הליצן האפל. כן? אכן כן. אז קיבלתי 13 גביעים, ואתם רואים כמה גביעים אני. וואי, פעם הייתי כל כך גרוע. כדי המשתמש הקודם שלי, כבר אמרתי את זה, אוי ואבוי לי. כן, זה נורא מעצבן,
אז yeah, that's right. וכן, מה אני אומרת? בכל מקרה, אני אחליף דמות, יש לנו פה. למי אני אחליף? לשלי. שלי היא שלי. וואי, אני יכולה לקנות את זה אם אני רוצה. אני אקנה את זה. כי תקשיבו, באצל שלי באייפד יש לי את כל כך. יש לי את זה, אני אראה לכם. יש לי את מה שאני איתו עכשיו, יש לי את זה גם. רגע, יש לי את זה. נו, השלי הזאתי. יש לי גם. את השלי הזאתי יש לי גם. את השלי הזאתי. ונחשו מה? גם את השלי הזאתי. זאתי. וזאתי. יש לי את הכל כמעט. הבעיה שאני לא יכולה להתעלם לכם מהאייפד, זה פשוט לא אותו מכשיר בגלל זה. ואז אני לא יכולה לראות אותו לערוץ שלי. אז כן. בואו נעשה עוד משחק, חברים. התמתחתי, סורי. אז קדימה. אגב, מלא שואלים אותי, למה את לא מעלה את המשחקים החדשים נגיד של פופי פלייטיים? אני ילדה, חברים, זה לא עובד ככה כל כך, אוקיי? אני ילדה, זה לא עובד ככה. אני לא יכולה לשחק במשחקי אימה עד 3 בלילה. לא. זה לא ככה, אתם מבינים? הדברים היחידים שאני יכולה לשחק זה כלום כמעט. השרקתי אותו. אתם רואים איזה טובה אני עם זה? יש. כן, תיכנס לשם. אתה רוצה קרב פה? אין בעיה, כאילו פה לא יכול לראות לי פלייר. בואנה, איזה דביל, מה אתה חושב, תחמק ממני, הסתום? יא אפס, כן. הוא אכן התחמק, חברים. הוא אכן התחמק. בואנה, בסדר, הסתמתי 2 קווסטים, זה בסדר, אני אגיד לך, יאללה. וקרדיטים, בבקשה. תודה. וקיבלתי 2, בוא נראה מה זה, זה 1000 כזה, כן, מטבעות. מה אני אומרת 1000 כזה, מה זה 1000 כזה? אז עכשיו, ב1000 גביעים, הבנתי, זה הדבר הזה. אז עכשיו אנחנו ניקח את מה שקיבלנו פה, שזה מטבעות, יפה. ונעשה עוד משחק אחד אחרון. למה יש לי זום ואני מאחרת אליו בגללכם, חברים. אני מאחרת לזום בגללכם, אז תאריכו את זה. טוב מאוד, אתם שומעים אותי? טוב מאוד, תאריכו את זה. למה אני הייתה אמורה להיות ב9:30 בזום השעה? לא 9:30. מה אתה מפתיע אותי ככה? חושב שאתה מלך? תודה. רואים איזה טובה אני טועפת בזה. טוב, אז לא, אני לא מתה. וואי, אני טובה, בונה. Amor, pequeno amor, pequeno miniature, amor, pequeno miniature, mamamor. כמו שאתם רואים, שיחקתי אותה.
אתם רואים אפילו כתוב פה. שיחקת אותה. טוב, אז חברים, זה היה הכל היום. אז ביי, שנתראה בסרטון הבא, אהובים.